Audio Jungle. אני אתחיל במבוגרים ואני אתחיל ביתרונות. הם מצחיקים, בעלי ניסיון, חייכנים, מנומסים, מעניינים, אכפתיים, מכתיבי אופנה, ללבנים יש קול בס, אין כמו קני דלח ואוהבים להאכיל. ומצד שני יש את החסרונות שהם שכחנים, לא מבינים בטכנולוגיה, איטיים, יש להם שמיעה וראייה גרועים, קיצוניים, חוזרים על כל דבר פעמיים, תמיד קר להם או שרועש מדי, סכסכנים, רחלנים וממציאי תרופות הסבתא. החסרונות של הנוער, אגוצנטרים, מתנשאים, חצופים, מרוכזים רק בעצמם ובסלולרי, מדברים מהר ובסלנג, פזיזים, חסרי סבלנות, מפונקים, עצלנים. יתרונות של הנוער, קולטים מהר, נכדים מתוקים, התקווה, העתיד, אוהבים את עצמם ובצדק. עכשיו, מה שמצאנו משותף
למבוגרים ולנוער. משהו תוספת שלכם. כן, כן. חוסר סבלנות, חוש הומור, בשלושה סימני קריאה, אהבה. ערב טוב, יהודי. ערב טוב, מאור. ערב טוב. אנחנו כאן בחדשות, בערוץ החדשות הטובות. יש לנו הרבה חדשות טובות, להודיע לכם. יש לנו בענייני כלכלה, ענייני פוליטיקה, ענייני ספורט, בענייני בריאות. הכל, מהכל. וגם בענייני סלולרי. בואו נתחיל. שלום לכם, אנחנו נמצאים פה במשרד החינוך. לשמחתנו בוטלו הבגרויות ומבחני הפסיכומטרי. ונשארו הפסיכים רק. אנחנו מעבירים את השידור לירושלים. מה אתה אומר על זה? הכתבה הייתה ממש יוצא דופן. אבל מה אתה אומר? מדהיג אותי העניין של הפסיכים. כן, גם אותי מאוד, פסיכים לגמרי. הפסיכומטרי זה בסדר, אבל הפסיכים קצת מדהיג אותי. טוב, בוא נשמע מה קורה. נעבור לכתבה הבאה. צהריים טובים. שלום, שלום. אנחנו משידור ישר מחיפה. כן, בזמן האחרון התפוצץ פה מפעל של עוגות. עוגות יצאו לשמיים ונפלו כרגע קרקע. כל האנשים יכולים לבוא ולקחת, ואנשים מאוד שמחים, הם יכולים לאכול. תודה רבה על הכתבה, הייתה מאוד טעימה עם עוגות ממש, וחלב. מקבל 100 בטוח. בוא ניסה לחיפה. אני מתה על עוגות. גם אני. יאללה, לכתבה הבאה. שלום, אנחנו כתבות אופנה, אנחנו בקרן רמת אביב. אייטם חדש. כן, חדש וטוב. הישן הוא החדש החדש. החדש החדש, רטרו. עכשיו מספיק ללכת לסבתא ולא צריך ללכת לקניון. ישר מהבוידם של סבתא. אין צורך בכל הדברים החדשים. הנה, יש לנו... סטייל חדש, ישר מהבוידן של סבתא, חדש וטוב. אני לא כל כך הבנתי, במה מדובר? מדובר באופנה ישנה שהיא חדשה. אני מחר הולך לסבא רבא שלי ולוקח ממנו את הנעליים. יש לך סבא רבא? איזה כיף. טוב, היה מאוד מעניין, לכתבה הבאה. אחר הצהריים טובים לכולם, אנחנו כאן כתבות השטח מתיכון רוטברג, רוצות להעביר לכם הודעה טריה וחדשה משי פירון, שר החינוך. בבקשה, רחל. ממש, ממש חדיש חדש. ומהי ההודעה, בבקשה, עדן? ההודעה היא שתיכון רוטברג נסגר, ובמקומו נפתח קאנטרי חדש לגיל הזהב. אני רצה להביא את הביקיני, מה איתך? אני רצה להראות בדיסנילנד, זה בטוח. כיף לך. תודה. בעצם בא לי לבוא איתך. לא, פעם אחרת. אז לכתבה הבאה. שלום, השידור הוא מוורשה, חדשות נפלאות יש לנו. התקבלה ההודעה שכל התלמידים נוסעים לפולין בחינם. הגיע לנו סוף סוף, ואיך אומרים בפולנית? דינקויה ברצו. דינקויה ברצו. השידור שלנו חוזר לירושלים. פולין חינם, נשמע סבבה, לגמרי. אני עוד לא הייתי בפולין, אני נוסעת, בכיף. נעבור לכתבים הבאים שלנו. בהחלט. במסגרת החלטות של משרד החינוך, הוחלט להעביר את המבוגרים, סבתות וסבים, לתעודות, בעיקר בתחרויות ספורט. שתלמידים יוכלו להחליף עם הסבא וסבתא שלהם, שהם יעשו במקומם את הבחינות בגרות. נעביר את השידור חזרה לירושלים. ספורט, קשישים, זה... אני מקווה שיהיה טוב, יהיה טוב. אני יודעת דבר אחד, מה שלא נראה לי כל כך זה שאני אלך לעשות חילוק בבחינות הבגרות שלי. הספיקו לי בחינות הבגרות שלי, אבל מי יודע, אולי זה קל. טוב, בוא נלך ונשמע מה קורה הלאה. לכתבה הבאה, בבקשה. ערב טוב לכולם. יש הצעה חדשה מגברת שרה נתניהו. היא מציעה את הבריכה בקיסריה לכל הסודנים יום אחד, ויום אחד לכל הקשישים. מה דעתך, גברת? אני, שרה נתניהו, החלטתי להזמין את כל הגמלאים ליום אחד כיף בבריכה אצלי בקיסריה.
יפה מאוד, בכל הכבוד. בריכה, וואו, נשמע לי טוב. לא סתם בריכה, שרה נתניהו. משהו, משהו. אתה הולך? אני אין לי כובע ים, אני לא יכול. אוי, חבל, אני אחשוב על זה. אוקיי. טוב, עד שנגמור לחשוב, נשמע לכתבה הבאה. שלום, אנחנו כאן בתל אביב ויש לנו סיפור מקסים לספר לכם. לכבוד בוא הסתיו, פשוט מטפטף פה קשם ענק של שטרות ושל מטבעות של כסף. כל כך הרבה כסף ברחובות, כל האנשים פה משתגעים ורצים ויוצאים מהרחובות ובאים מכל הערים אחרות. לצערנו היה רק יום אחד, אנחנו בדיוק עכשיו מפגינים כדי שיהיה כל השנה. בוא נברח! אנחנו מדברים פה מהכנסת, ואנחנו רוצים לדווח על חוק חדש שיצא. רפורמה חדשה בחינוך, מהיום יהיה אפשר לסמס בשיעורים, עם הסמסים עם לסבא וסבתא. חזרה לאולפן, בבקשה. מה אתה עושה? אני מדבר עם סבא, אתה מושך בכתבה. אני מדבר משה קציר, אני מדבר משטח התעס. נתגלתה תגלית מדהימה בתעס. מה נתגלתה? נפט. איזה סוג של נפט? נפט טוב מאוד, התפוקה היא גבוהה מאוד, ובעקבות זה הממשלה החליטה לבטל את מס ההכנסה ואת התשלומים עבור הטלפונים הסלולריים. מבזק של הרגע האחרון, ראש עיריית עזה החליט להזמין את תושבי אשקלון. להזמין אותם לעזה בשביל לחגוג את שלום הבית. תושבי אשקלון, אתם מוזמנים להגיע בהמוניכם. אוטובוסים יהיו בכיכר העירייה בשעה 3. הם יצאו לכיוון עזה וכולם התרכזו בחומוס אל אבו שוקרי. היה ממש נעים ומרגש. היה מעניין, חדשות טובות, קצרות ולעניין. ממש נעים. אני חושבת שגם הרייטינג עלה מאוד. מאוד, כן. דיברתי, שומעים לי מאוד. כן? שמעת תוך כדי? תוך כדי. מצוין. טוב, לא נשאר אלא להודות לכל הכתבים מכל קצווי הארץ וגם מפולין. מאיה, מתח, תודה לך, יהודית. תודה לך, מאור, היה לי כיף לשלם איתך. אנחנו נהיה פה מחר באותה שעה, באותו מקום. ערב טוב. אך, נמאס לי להיות זקן ולהיות חולה, גם חולה וגם זקן, נמאס לי. אם היה אפשר למצוא פתרון לזה, זה היה פנטסטי. באמת, תראה אותי, הצוואר שלי כבר מתחיל לדלדל, והעיניים שלי. אז מה אתה חושב, אני אהיה צעירה פתאום? שטויות. לא, אבל אולי קיים משהו, אני לא יודע. קיים, תנסה, בבקשה. נראה אותך, תהיה צעיר, חדיר. אני הסתכלתי בטלוויזיה וראיתי שמה שיש תרופת פלא. ואומנם לא אמרתי לך את זה קודם, אבל קניתי את זה. בבקשה. מה? אוי, זה בסדר, זה בסדר. זה אתה? כן, זה אני. אוי, אז גם אני, מה? אתה תלך עם חתיכות ואני... את רוצה גם לנסות? כמה רע זה יכול להיות? אני מרגיש צעיר עכשיו. זה בחור יפה. וואי, גם אני צעירה פתאום. תראו את הצוואר שלי, מתוח. איזה כיף. אשתי, את יפהפייה. את יודעת את זה, נכון? את פשוט יפהפייה. אני שמח שהתחתנתי איתך. גם אני שמחה, בעלי. בואי, בואי. אומרת שאי שכמה, אז את יכולה לקחת את זה, ואז אני ככה לי פחות קרחם, ואז אחרי יותר... עוד פעם תגידי, כי אני לא שומעת טוב. אם לא, אני יכולה לקחת את הצעי שלי, ואז את יכולה גם להתחמם. אה, קר. כן, תתני לי, קר לי נורא. קר לי, קר לי.
אם את יכולה לדבר יותר לאט, כי באמת כל המהירות הזו מבלבלת אותי. כן, אני יודעת, אבל את רוצה גם את מייל שלי, אני... כן, כן, את יכולה לתת לי, כן, תתני לי את המייל שלה. אה, קרי. אוי, זה יופי, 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 יופי. ולך אני אקבל דלקת ריאות לראות אותך ככה. לא, אני לא רוצה לדבר עם דלק ריאות. מה צריך להיות? אני אעזור לך, אני אעזור לך, אני אעזור לך. עוד פעם תגידי, מה אמרת? אני אעזור לך, אני אעזור לך, אני לא אעזור לך, אני לא אעזור לך. זה נורא מלחיץ אותי שאת מדברת מהר מדי, באמת. טוב, אז אני אעזור לך על הפעם הבאה. אבל את מתוקה מאוד, אפילו שאת מדברת מהר. תודה רבה. אני אוהבת אותה. אוי, אוי. הרעיון שלנו בעצם שמבוגרים הם מאוד מתקשים להתמצא בטכנולוגיה, ואנחנו בעצם הצעירים מלמדים אותם. אוקיי. הנה, את מדברת מהר כל כך שאנחנו לא יכולות להבין. את ממש מדברת מהר. תדברי יותר לאט, גם בענייני טכנולוגיה. בסדר? טוב. הרעיון שלנו... החלטנו שהנכדים מתקשרים אלינו או מוכנים לבוא אלינו כשיש איזו תמורה, לא סתם. ועל זה בנינו קצר אחד. נטע. כן. מה שלומך? בסדר, מה נשמע? מדבר אני, את סבתא. אני בדיוק יוצאת לסרט, אני נכנסת לאוטו, אני אדבר איתך אחר כך. אין לה זמן בשבילי אף פעם, איזה נכדה זאת. נטע. כן, סבתא. מה שלומך? בסדר. אני יודעת שהבטחתי לחזור אלייך, אבל אני באמת ממהרת, אני חייבת ללכת לבית ספר. אבל אני צריכה לעשות קניות, אני לא יכולה לצאת מהבית. את תהיה רע בלילה, אני אתקשר. נטע. כן, סבתא. מה שלומך? יש לך זמן בשבילי? אני אמרתי לך, אני אתפנה רק בלילה. לא, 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 אין לי זמן. את זוכרת שהבטחת לי את הטלפון עם המצלמה? אני הולכת עם הטלפון הכי פשוט. אה, את רוצה שאני אתן לך את הטלפון הישן שלי? את הישן שלך, אבל עם המצלמה. אז אני אבוא לתת לך אותו. מתי תבואי? כשיהיה לי זמן, אני לא יודעת. נטע, מה שלומך? היי, סבתא, מה נשמע? יש לי כסף להביא לך. אז אני עוד 5 דקות אצלך. טוב, ביי. יש לנו רעיון, יש לנו אחלה רעיון עכשיו בסרטון. אנחנו מסתדרים אפילו שאנחנו יותר מבוגרים. חמישה בספר לכאן. חמישה בספר, חדש וטוב. יש לי מישהו עוד רעיון? את יודעת שכמו ראיתי אותך בחנות דיור. אנחנו חשבנו על דבר כזה של דיור מוגן. ואז מה שקורה... זה בעצם סבתא, שהיא אלמנה, וכל הנכדות שלה יושבת איתה ביום שישי או משהו, ואז הם התחילה לספר להם שהיא הכירה בחור וזה, והם יוצאים עם בליינד דייט. תגידי לו שהוא חתיך, שהוא מאוד שרירי, לחשוף קצת כדי שיהיה שם משיכה. למעשה הרעיון הוא גם על סבתא ונכדים. סבתא נופלת ושוברת את הרגל. אז המסר שלי הוא לכל מקום שאני הולכת, הולכת איתי הילדה שלי. היינו בתוכנית טלוויזיה שאנחנו אוהבות, קטע שאחד הילדים, שכל הילדים בשכונה מפחדים עם מישהו מבוגר שגר בבית לבד, והוא זקן והוא כועס כזה. לספר על אמא שלי ועליי, וכמה לא הכרנו בעצם אחת את השנייה. אני שמעתי מחברות שיש כדור פלא שנהפכים להיות מבוגרים לצעירים. ויש לנו כאן כמה מבוגרות וחברות שהן מאוד מאוד מעוניינות לקחת את הכדור הזה, ואני אתן לכם את כדור הפלא. בבקשה. כדור הפלא. כדור פלאים, מומלץ לכולם. איך אתם מרגישים? וואו, וואו, אני... וואו, צעירה.
צעירה מאוד. מתי נצא לבר? אני רוצה בעיקר לדבר על השיתוף פעולה שהיה בין הצעירים למבוגרים. ואני חושבת שאחד הדברים שהיו חשובים פה, שהמחיצות התחילו ליפול. הנה, אני יושבת רק בין החברות החדשות שלי, ואני באמת מתכוונת לזה. ואני חושבת שהמטרה הייתה לשבור את הקרח, ואני חושבת שהצלחנו לעשות את זה טוב מאוד. כן, אני חושבת שיצרנו פה גם חברויות שלא היינו יוצרים לא במסגרת האינטימית יותר, ואני מקווה שנהנתם כמו שאנחנו נהנינו. כן, בהחלט. כאן התוכנית הזאת כן נותנת לשני הצדדים כלים להסתכל קצת אחרת. צחוק אם זה טוב, הרי אמרתם שזה גם סדנת צחוק, נכון? וככה יותר קל איכשהו להוריד את הכובד מהלב. היה מאוד כיף, היה מצחיק. היה היום פשוט תענוג עילאי לראות את כולם צוחקים, שמחים, נדבקים מצחוק, ופשוט רק שנמשיך ככה. המון המון תודה. אני רוצה להגיד תודה רבה לכל חברי הקבוצה שלי. היה לנו מאוד כיף לעבוד ביחד. אני רוצה, היה מאוד כיף, אהבתי את העבודה עם הקבוצה, עם כולם, עם טובה, אופירה, משה, דינה, אסף, שלי, שירז, כן, סתם, עומר. היה ממש כיף לעבוד, ממש. הנה, גם אסף רוצה להגיד משהו. תודה רבה לכולם. אני רוצה להגיד תודה רבה לכולם. אנצו אמר לנו בפעם הראשונה שנפגשנו שהמטרה היא לשמוח, לחייך ולצחוק. ואני חושבת שמהפגישה הראשונה ועד היום אנחנו רואים איך אנחנו מחייכים ללא ספק, אבל צוחקים בלי סוף. צחקנו המון. להוסיף למה שעדינה אמרה, אני חושבת שבהחלט חשוב להוסיף שצחקנו ביחד. הצעירים עם המבוגרים. הבנתי שהאנשים שאתם זה לא משהו שונה ממני בצורה דרסטית. כל מה שלקחתי מפה זה חוויות טובות, מצחיקות, נעימות, וכל מה... עכשיו אני מדבר יותר פתוח עם סבא וסבתא שלי. טוב, מה אני יכולה להגיד? שנהניתי מכל רגע, גם מהעשייה וגם מהחיבור הזה עם כל החבר'ה הצעירים, שזה היה ממש תענוג, תענוג. כמה שהם מצחיקים. כמה שיש להם תמיד משהו חכם להגיד, אני חייבת להגיד. אפשר גם מהם ללמוד, והם יכולים מאיתנו גם ללמוד. לא יודע, אני אהבתי את כל החיבור הזה. לא ידעתי שייווצר מצב שאנחנו כל כך פתוחים איתם, ושממש אנחנו משחקים איתם בסרטונים, הולכים להצטלם איתם בפארק, חווים איתם חוויות, ולא חשבתי שזה כל כך מתחבר. היה לי נעים מאוד להיות כאן ולפגוש את כל החבר'ה האלה, הצעירים ומבוגרים בכלל. נהניתי. רציתי להגיד שבאמת היה לי כיף כל החוויה הזאת. אני לא יודעת, אחרי המפגשים פה עם כל המבוגרים, אני יכולה לראות באמת צד אחר בסבא וסבתא שלי, שהוא קצת יותר צעיר, אז אני מרגישה שאני יכולה לדבר איתם קצת יותר פתוח ו... אני מבינה שהם גם כזה פחות רציניים יכולים להיות כל הזמן. בסך הכל הם היו גם ילדים כמוני. נפתחתם בפנינו. נוער, שופרה לשופרה. טוב לי עם זה. אני ממש יצאתי עם איזה מטען פוזיטיבי. תודה לכם. אני חושבת בעיקר, כאילו, לא הרגשתי שהייתה לי תפיסה ממש שאנשים מבוגרים שונים ממני באיזושהי צורה, אבל כאילו באמת מרגישה שהכרתי אנשים ממש מדהימים. והסבב הזה בא להראות שבעצם, כמו שאתם אמרתם, סטיגמות נשברו, כי לא חשבתם שתוכלו להתחבר לאנשים מבוגרים, ובדיוק ההפך, זה עשה אתכם אולי אנשים יותר טובים, שאתם היום יכולים לתקשר יותר טוב עם סבא וסבתא. הם הקימו את המדינה אחרי שהם הגיעו מהשואה, והיום הם מעבירים את השרביט אליכם והם יכולים להיות שקטים. כל מפגש גיליתי כאילו כמה נחמד זה וכמה כיף וכמה אין כל כך הרבה שוני ביני לבין
אנשים שיותר מבוגרים ממני ושיש שפה משותפת. אני חושבת שזה נותן המון הרגשה של סיפוק. אני שמח מאוד שיצא לי להיפגש כאן עם צעירים, ואני רוצה לחזור למה שאני אמר קודם, כי חבל, זה היה קצר מדי. זה לא מספיק. באמת שנחשפתי לאנשים מדהימים, עם מלא שמחת חיים, וזה משהו שאתה לא מצפה עליו. ובאמת, אתם דומות להריץ, ואני ממש מעריכה כל אחד מכם. לא נהניתי אתכם, גיליתי שאתם אנשים עם אותה חשיבה כמוני, עם אותה דרך חיים כמוני, עושים אותם צחוקים כמוני, ומקווה שנשאר בקשר אחרי זה. בהתחלה היו סגורים משני הצדדים, ואחר כך בערוץ החדשות הטובות, שזה היה לדעתי, זה היה מפגש הכי מהנה מכל מפגשים, היו מפגשים מהנים, אבל זה היה המפגש הכי מהנה שהיה בין הנוער ובינינו, ואחרי זה אנשים יצאו בהתרגשות כזו, גם הנוער הוא נפתח בצורה בלתי רגילה, וגם רק. ודווקא עם שמח, ודווקא כל הרגע הזה שפתאום אנחנו מתכנסים כאן או במקום אחר, כולם ביחד ועם הרבה מאוד מבוגרים, הרבה מאוד צעירים וכזה אווירה שונה במקום אחר, זה נתן כזה הרגשה של משהו בנוסף, יותר מסתם לפגוש מישהו ולשמוע, ולשמוע את הסיפור שלו, להכיר יותר אנשים ולשמוע מה הם חושבים ומה יש להם להגיד, אני מאוד אהבתי את זה. ואני שמחה שזה נוער משוחרר עם ביטחון, לא הנוער שלנו, בזמננו, שנוער שסבל, שעבר מלחמות קשות, שעבר דברים קשים. באמת זה משמח לראות דור אחר לגמרי. כל אחד מכם הוא כמו נכד שלי. אני רוצה להגיד בשם כולנו, שנוצר בעיניי איזשהו חיבור ממש מיוחד עם יהודית. כאילו, אנחנו עם כולם, ברור, אבל כאילו אנחנו נוצר ממש חיבור כזה שאנחנו מדברות איתך על דברים כאילו, וחוץ מזה שיש לנו במשותף כל מיני דברים, אנחנו גם ממש מספרות לך חוויות כזה, ואנחנו ממש מחכות לראות אותך כבר, ואני ממש רוצה כאילו, וגם אין, שנשמור על קשר, כאילו זה היה לנו משהו ממש מיוחד, שממש הצלחנו להתחבר, כאילו באמת להתחבר. נוצר קשר כזה עמוק, וכך באמת הרגשתי. פתאום נוספו לי לשישה, עוד כמה נכדים ונכדות בעיקר, והן מאוד קרובות אליי, וטוב לי איתן. זה ריגש אותי עד לידי דמעות. אני יודעת, אני לא חושבת, אני יודעת שזכיתם כאן לחוויה שחשוב שהיא לא תהיה חד פעמית. אתם עשיתם במפגשים האלה דברים שאנשים אחרים רק מדברים עליהם. כן, חשוב להיות בקשר, ו חשוב להכיר אנשים אחרים, ואני רוצה באמת לחזק את הקשר שלי עם סבא וסבתא. דרך המפגשים הללו אתם באמת עשיתם את זה. זכיתם באיזושהי מתנה שתלווה אתכם, אני מאמינה, לעוד הרבה שנים, ואני גם מאמינה שאתם תעבירו ותספרו לחוויה הזאת, לחברים, למשפחה. וכשאתם תהיו הורים, ויהיו לכם ילדים קטנים כשאתם תיקחו אותם לסבא וסבתא, אז תוכלו להסתכל על החיים שלכם ושלהם במבט קצת אחר.